ואצלנו שבוע לאחר שבקריית שמונה איימו בחרם על קיבוץ כפר גלעדי, היום מציגים לנו סיבה נוספת למחלוקת בין הקיבוצים לתושבי העיר, הפעם בסניף הום סנטר בקריית שמונה. רן ברמוז עם הסיפור. לחברת הום סנטר ללא ספק אכפת מהלקוחות שלה, אבל לא ממש מכולם. הסניף המקומי היושב בתחומי קריית שמונה יוצא במבצעים והנחות הנעים בין 10% ל-40% בשלל המחלקות, אבל אך ורק לקיבוצים באזור ולא לתושבי קריית שמונה. אם אתם לא מאמינים, אתם פשוט צריכים לראות את זה במו עיניכם. יש הנחות לתושבי להבות הבשן? כמה הנחה זה? זה הנחה זה אינדיבידואלי. צבע משהו אחר, חשמל משהו אחר, ריהוט משהו אחר. ואם קריית שמונה? סליחה? יש, אתה יודע, הנחות לקיבוצים? אם אתה גר בקיבוץ, כן. כן, לא. יש, אתה יודע על איזה מחלקות, איזה מחירים? כל המחלקות. יש דברים שהם 10%, דברים 5%. הארגון החברתי צלע שמע על הסיפור ומיד יצא לפעולה, בפרט כשמבחינתם זו עוד חוליה בשרשרת אפליות לטובת הקיבוצים בגליל העליון ולרעת תושבי קריית שמונה. האום סנטר, כל עוד הוא יושב בתחומה של העיר קריית שמונה ומשלם את הארנונה ואת כל המיסים שלו לקריית שמונה, הוא מחויב לתת את אותם מבצעים והנחות גם לתושבים. יש כאן אפליה, ומי שמנסה להתכחש אליה, אז הוא בעצם מייצג קו כולל של עשרות שנים שבעצם מנסים לפגוע בעיר קריית שמונה ובתושביה. בנוסף, שיגרו בצל המכתב זוהם להום סנטר, לחדר החדשות הגיע תוכנו של המסמך, שם נאמר כך. הגיע אלינו הידיעה שלפיה לתושבי הקיבוצים מוענקת הנחה מיוחדת, ואילו לתושבי קריית שמונה לא. כל זה בזמן שסניפכם יושב בתחומה של עירנו, כבדו את התושבים שפוקדים את הסניף מדי יום, ותנו זכויות שוות לכלל האוכלוסייה באזור. אם לא נענה בחיוב לבקשתנו, נאלץ לפתוח כנגדכם במחאה צרכנית גדולה, שתכלול ערים נוספות. אנחנו נעמוד בכניסה לאום סנטר, במגבלות החוק כמובן, ואנחנו נגיד לאנשים, חברים, מנצלים אתכם, ואם צריך, גם אנחנו נחסום את הכניסה לאום סנטר. מסתבר שאלו לא הנחות הסלקטיביות היחידות של הרשת. ב-2008 סיפקה הום סנטר הנחות משמעותיות לתושבי בני המיעוטים בלבד. גם בסניף הום סנטר בקיבוץ געש, ההנחה קיימת רק לבני הקיבוצים באזור, אותו הדבר בסניף באפולה, וגם בקיבוץ רמת יוחנן. הבעיה הכי גדולה שתושבי העיר קריית שמונה לא באמת מודעים לבעיה הזאת. הם לא מודעים לכך שתושבי הקיבוצים מקבלים זכויות יתר. הם לא מודעים להנחות שתושבי הקיבוצים מקבלים על הגב שלהם. וברגע שתושבי העיר קריית שמונה ידעו מהי גודל של האפליה, אז אני בטוח שהם יזדעזעו וינהגו בהתאם. ומה יש לחברת הום סנטר לומר להגנתה? שם נפנפו אותנו למחלקת הדוברות. יש איזשהו הסדר עם הקיבוצים, לא רק בקריית שמונה, בכל הארץ. והנחות הן משתנות, זה נכון. לא עושים כזאת כתבה בין רגע, זה לא קרה איזשהו אסון חס וחלילה, כדאי. ומה היה לאחד האחראים במקום לומר? רק משפט אחד קטן שאומר לצערנו כל כך הרבה. אתה לא נכנס לפה, לא מצלם, לא מראיין, לא כלום. שמעת מה שאמרתי? אין לי את האזהרה לפני שאני מוריד רגליים. מה זאת אומרת מוריד רגליים? אני לא רוצה להגיע למצב שאני אצטרך את עצמי. בסדר? אתה מהם עליך? אני מהם הכל הצעירים של קריית שמונה. אני לא מפחד מאף אחד. בסדר. דבר אחד בטוח, איך ייגמר הסיפור הזה? אל תשאלו את דודו מהום סנטר, כי ממש לא בטוח שתקבלו תשובה. עכשיו מצטרף אליי באולפן אביחי שטרן מראשי ארגון צלע בקריית שמונה. ערב טוב אביחי. ערב טוב נטלי. אז הקיבוצניקים מתאגדים לכוח צרכני, למה זה לא לגיטימי? אני לא אומר שזה לא לגיטימי, ההפך, אני מוריד לפניהם את הכובע, הטענה שלי היא לא נגד הקיבוצים. אני באמת חושב שכל הכבוד להם שהם הצליחו להתאגד ככה, וחלילה שזה לא ישתמע ככה. אני לא ארגיש יותר טוב אם יבטלו להם את ההנחה. פשוט רוצה שיתנו את אותה הנחה גם לתושבי קריית שמונה. אם כבר עושים יום כזה שנקרא יום ללא מעם, אתם כבר עושים את המבצע. למה לא תפתחו את זה לכולם? למה להגביל את זה לאוכלוסייה מסוימת? אז איך אתה מסביר באמת? אתה לא חושב הרי שיש מדיניות של הום סנטר שנוגדת את תושבי קריית שמונה או רוצה להרע להם? איך להסביר את זה? אני לא יודע. או שזה פשוט נובע מהדישות, שתושבי קריית שמונה עד עכשיו לא הגיבו לזה, וכנראה שהום סנטר ניצלו את ההזדמנות הזו כדי לגבות מחירים יותר גבוהים מתושבי קריית שמונה. אני חושב שזה לא פייר. אנחנו היישוב הכי גדול באצבע הגליל, ואם כבר יש איזושהי הנחה לכוח קנייה מרוכז, זה אמור להיות דווקא לתושבי האזור. כן, אז זו באמת הבעיה הראשונה, שתושבים שידעו על זה קיבלו את זה בהכנעה והמשיכו לקנות בלי איזשהו חרם עד כה. ובעיה אחרת היא שקריית שמונה עד היום לא התאגדה. איפה למשל העירייה בכל הסיפור הזה?
זו גם שאלה טובה. אנחנו רואים שדווקא אם אנחנו מסתכלים עוד פעם בהשוואה מול המועצות לקריית שמונה, אנחנו רואים ששם ההנהגה כן מובילה את זה. ואם זה למשל בכניסה לשמורות טבע, אז שם יש הסדר של המועצה עם שמורות הטבע שתושבי מועצה אזורית גליל עליון נכנסים חינם. לעומת זאת, אנחנו בקריית שמונה לא רואים את ההנהגה עושה יותר מדי, וחבל לי. כן, לוואקום הזה אתם נכנסים, בינתיים לא קרה דבר עם המכתב ששלחתם, אם אני מבינה נכון. נכון, מסרנו את המכתב הזה רק ביום ראשון, עד היום אף אחד לא יצר איתי קשר ואני אמתין עד סוף השבוע, כן. במידה ולא יהיה זה. צריך להגיד שלנו, רני רהב, איש יחסי הציבור של חברת הום סנטר, מסר שנציגי החברה ייפגשו עם נציגי ארגון צלע במהלך הימים הקרובים על מנת לבדוק את הנושא, אז אולי בקרוב תקבל איזה זימון, אולי כבר ביציאה מהאולפן. אתה לא חושב שמבחינה צרכנית המהלך שלכם צריך להיות רחב יותר? אנחנו רואים את זה קורה ברשתות נוספות, הבדלים בין המרכז לפריפריה, הבדלים בתוך הפריפריה באמת בין צורות התיישבות. אני יכול להגיד לך שבדיוק עכשיו בשעה 8 אנחנו הולכים לשבת בפורום של כמה קבוצות ביחד, שזה ארגון צלע, שינוי כיוון, אגודת הסטודנטים של תל חי ומעל המחאה בקריית שמונה. ואנחנו באמת הולכים לשבת ולמצוא, לעלות רעיונות, לעשות ציור מוחות. איך אנחנו באמת נלחמים בתופעה הזו בכלל? אנחנו רואים שבקריית שמונה, אם הזכרת, אז גם יש את שופרסל למשל, שיושב פה שופרסל שלי, שזה הסניף הכי יקר מרשת שופרסל. רק כן. השבוע פורסמה כתבה שסופר פארם מוכרים פה מחירים יותר יקרים. אנחנו פשוט נתאגד כל הקבוצות ביחד, ויכול להיות שזה יהיה משהו וזה אחר. וזה קבוצות אזרחיות, מאבקים אזרחיים, שוב ללא הנהגה פוליטית. כולם קבוצות אזרחיות, ללא כל הנהגה פוליטית. כן, אחרי שיקרו מהלכים, ההנהגה הפוליטית תבוא ותגזור את הסרטים על חשבונכם. מלבד המכתב הזה... לא אכפת לי מהסרטים, חשוב לי שסוף סוף ההנהגה תעשה משהו, זה מה שחשוב. כן, מלבד המכתב ששלחתם, המהלכים המתוכננים מול הום סנטר, אני רוצה לשמוע. קודם כל, גם פה אלינו כמה רעיונות. בשלב הראשון אנחנו נאסוף את כל הכרטיסי מועדון מתושבי קריית שמונה ונמסור אותם בצורה מרוכזת, וגם אנחנו נפנה לסניפים מתחרים, לרשתות מתחרות, שיעניקו הנחה לתושבי קריית שמונה, ופשוט אנחנו נעמוד מחוץ לסניף הום סנטר, וכל תושב קריית שמונה שיגיע לשם, אנחנו נגיד לו שהסניף הזה לא מכבד אותנו, לא מעניק לנו את הכבוד הראוי, וניתן לו שובר הנחה למתחרה. תושבי קריית שמונה ישתפו איתכם פעולה בעניין הזה? תראה, מקבלים הנחה, אז אני מניח שכבר יש להם סיבה לשתף פעולה, חוץ מזה שזה לטובתם, אני לא... וגם בשם הכבוד העצמי, אביחי שטרן מראשי ארגון צלע, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה. לא.